אורן זריף, שלום. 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 אני רציתי לשאול בקשר לתופעות לוואי של הכדורים להפסקת עישון. אתה רוצה לשאול בקשר לכדורים... לתופעות לוואי של הכדורים להפסקת צמיחה בשיער. אין תופעות לוואי. מה זאת אומרת? הכדורים הם מורכבים מצמחים טבעיים בלבד, והם קיבלו את הרישיון של משרד הבריאות. זה הכל טבעי, זה הומואפתי. אין תופעות לוואי. מי הומו? לא הבנתי, מה? אתה שואל, שוב פעם, מה שאלת? לא, נראה לי שהייתי דיסקונקציה, לא כל כך הבנתי אותך. מה השאלה? בוא נתחיל מההתחלה. מה השאלה שלך? השאלה שלי היא כזאת, היא פשוטה. כמה עולה מנוי תלת חודשי? מנוי תלת חודשי? כן. מה זה מנוי תלת חודשי? ביקורי בית. אורן לא עושה ביקורי בית. מה זאת אומרת? אורן זריף לא עושה ביקורי בית? אני דיברתי, תראי, נראה לי שאתם קצת לא מעבירים ביניכם את המידע. אני דיברתי עם כמה חברים שלי, שהם גם מטופלים על ידי אורן. נו. ואחד מהם אמר לי שאורן היה אצלו בבית. לי לא ידוע על זה. גם אני רוצה. אבל לי לא ידוע על זה שאורן עושה ביקורי בית. לי מה שידוע שאורן לא עושה ביקורי בית. אבל זה לא פייר. וזה לא פייר. טוב, אתה רוצה לקבוע תור אליו לקליניקה? רגע, אני שואל אבל שאלה פשוטה. לי לא ידוע שאורן עושה ביקורי בית. אורן, מי שרוצה אותו עושה... אז אני אומר לך שזה קורה, ושזה מתבצע, ושזה בשטח, קורה. תעשי את זה לערוף, מה קרה? אני משלם את מיטב כספי. תמתין רגע, אני אברר. מה תבררי? אני רוצה את אורן לדבר. טוב אחי, תמשיך. נמשיך? כן, סבבה. טוב, הלו? כן, אני איתך. טוב, אורן לא יעשה ביקור בית. מה שאני ממתין. מה זה? תראה, בוא נעשה דבר כזה. תלך אליו לקליניקה בפעם הראשונה. אם הוא יסכים לבוא אליך אחר כך אליך הביתה, זה דבר אתם מסכמים את זה ביניכם. יש לי הצעה מפשרת. קודם הוא יבוא אליי. טוב, אני לא שלחת אותו אליך הביתה, נקודה. אני לא אשלח אותו אליך הביתה. רגע, למה הוא לא יכול לרדת בדרגה בשביל לעלות 2? אני לא מבין. לא משנה. לך אליו לקליניקה, תעשה את טיפול ראשון בקליניקה. אם הוא יסכים לבוא אליך הביתה, זה בינך לבינו. אני רוצה שהוא יבוא לפה ויעשה לי טיפול ראשון. טוב, אני לא קובעת לך תור שהוא יבוא אליך הביתה. אתה רוצה אני שלח אותו לקליניקה שלו. אבל יש לי פחד חוצות. מה יש לך? פחד חוצות. פחד מה? חוצות. חוצות? אגרופוביה. זה נתקף פקדים ופחדות והכל שאני... תראה, אני אגיד לך דבר אחד. יש לך דרגה של סכיזופרניה? יש לך סכיזופרניה? לי מה שאת רוצה, יש בצם אורן בא לאסוף אותי? יש לך סכיזופרניה? לא שאני זוכר. אורן לא מטפל בסכיזופרניה, נקודה, אוקיי? כבר מראש אני אומרת לך, אורן לא מטפל בסכיזופרניה. ונגיד שאם אני ואורן ניפגש, נו? אורן לא יהיה משועמם, יהיה לו הרבה על מה לטפל בי. תשמע, אני לא יודעת מה זה משועמם, לא משועמם. אני לא קובעת לו עכשיו שהוא יבוא אליך הביתה. אתה תלך אליו לקליניקה ותסכם איתו. לא חייב לבוא עכשיו, נשמה, אני פנוי, הוא לא חייב לבוא עכשיו. רק בין 2 ל-4 אני ישן, אז אם הוא יכול שיגיע קצת אחרי, בסדר? מה את אומרת? הוא לא יבוא אליך הביתה, נקודה. אתה רוצה, אני קובעת לך תור אליו לקליניקה. תסכם איתו שמה ותתפגשו איפה שאתם רוצים להתפגש. אז הוא יכול לבוא לאסוף אותי, מה את אומרת? הוא לא יאסוף אותך, הוא לא נהג שלך. לא הוא, החברה. אף אחד לא יאסוף אותך. אתה של ג'סטר. טוב, בסדר. שתהיה רציני, תיצור איתנו קשר. רגע, אני יכול לדבר שנייה כמו בן אדם רציני? את מכבדת אותי? בבקשה. אני יכול לקבל ממך תשובה כנה? אני נותנת רק תשובות כנות, אני לא מתחמקת מתשובות. את בטוחה? בבקשה. אוקיי, אז אני רוצה לשאול קצת שאלה באמת שמרכיזה קצת אותי ואת האנשים. ואת מה? 900 שקלים. יש איזה מצב לקבל איזה הנחה?
מה, 900 שקלים? אתה רוצה הנחה? שקלים. אני רוצה הנחה, כן. הנחה על מה? אתה רוצה לרכוש ממנו משהו? אני חייב לרכוש ממנו דברים. את חושבת שזה מסתכם, הטיפול מסתכם בפגישה? את נתקלת פעם במישהו שנסתפק בפגישה רק? תראה, כל הסדר תשלום זה איתו נמצא הכל בקליניקה. כל לגשת אליו לקליניקה, הסדרי תשלומים איתו בקליניקה. תיגש ישירות אליו לקליניקה. זה לא יעזור לך שאתה מדבר איתי במוקד לזימון תורים. במוקד לזימון תורים. אז זה מוקד לזימון תורים. מזמן תור, ועם הזימון תור אני אזמן הסעה גם. פיקאפ. מה, אתה רוצה לקבוע תור לקליניקה? אני צריכה לעבור לשיחה הבאה. אז תעברי לשיחה הבאה ואני אדבר איתך כבר. שלום. ביי.